אנחנו הילדים של אוסלו, שנת 93. מכרתם אותנו שם בדשא תמורת הבטחות. הייתם גברים עייפים שרצו פרס נובל לשלום, הייתן נשים צעירות שרצו לערבב מציאות וחלום. אז קיבלתם המון מחמאות ועשיתם הסכם חצי תעלול שאפשר לנסות עלינו, לא נורא אחריכם המבול. הבטחתם יונה על אשל זית, קיבלנו קסם על בית. הבטחתם שלווה ושמחות, קיבלנו רק גירוש ופצצות. הבטחתם יונה, אנחנו הילדים של אוסלו, שנת 93. גדלנו אנחנו עכשיו בצבא עם הנשק, קסדה על הראש. אני מכפר סבא, חיפה, גוש קטיף, אני מסדרות. שימרו על הנובל שלא התלכלך מרסיס או מדם ודמעות. עליכם לא נלחץ, לא נשאל כל אחד מה עוד הוא זומן, כי מכם כבר מזמן למדנו הבטחות לא צריך לקיים. בבתי החולים אשר לא התאמר, ובקרב הקצין הוא נלחש, אנחנו הילדים של האוסלו ההוא, מה עבר לכם בראש? הבטחתם יונה על אשל זית, קיבלנו קסם על בית. רק שני הרוגים בכל יום, זה אחלה דיל עבור השלום. תמשיכו לשיר כאן על מורשת, קיבלנו פקודה ברשת ואין לנו זמן לשיחה. זה בסדר, מבטרים על סליחה. הבטחתם יונה,